איזה קדושה שאוהבים פה. ירושלים זה עיר ככל שסמוכים פה למקום המקדש, שאוהבים פה קדושה, קדושה נוראה מאוד. זה לא תלוי בעבודה אפילו. לא צריך לעשות שום עבודה, רק כוונה בלב. רק בן אדם מכוון את הלב שלו למקום המקדש, והוא שואבים פה קדושה שאין לה שיעור. רק תלוי בכוונת הלב אבל. אפילו בן אדם לא עושה שום דבר, רק הוא שואב פה על דעת שהוא קרוב למקדש, הוא שואב את כל הקדושה. כל מעיינות החוכמה, ההשפעות, זהו שאבתי מים בססון ממעייני הישועה. זה בית השם. מעיין מבית השם יצא, זה מעייני הישועה. באים לירושלים, באים פה, תכוונו רק למקום המקדש. רק לכוון עצם זה שאני מביא את הגוף למקום המקדש, אפילו בלי שום עבודה, אפילו בן אדם לא יכול לעבוד, לא יכול לעשות עבודה גדולה, כי אין לו מוחין, הוא חולה, חלש, עייף, לא מצליח לכוון דעתו, כל מה שעובר עליו, רק יכוון את ליבו למקום המקדש פה בשהייה, והכל עולה לפניו יתברך, הכל עולה. הכל נתקן, הכל עולה. וואי, וואי, וואי. וואי, וואי, איזה דבר זה. אתה עינה חתוך לשם יתברך כבר, בונו של עולם, שיגל אותנו. לא יכולים יותר עם הגלות הזאת, לא יכולים. לא יכולים כבר עם הגלות הזאת, וואי. זה מה שיקף, אני אוהב פה את הזמירות בכל הצדדים ששרים. מפה שירי שבת ושבת. כבר שהיינו פה אז בשבת, אתם זוכרים? תכן, סיפור יפה. הפעם בעל שם טוב הקדוש, מהתלמידים של בעל שם טוב, ספר תיקון הדרך. אתם שמעתם על הספר? ספר ישן מאוד. איך? ספר, כן, ספר ישן מאוד. ספר ישן, מהדורה ישנה. יש שם כל מיני דברים שכתוב על עבודת השם בדרכים. לפעמים אדם יש לו מוכין לקטנות, עובד את השם בכך. הוא לא יצטער, כי לפעמים אדם נמצא בדרכים, אז לפעמים בחיים אדם עובר מוכין לקטנות, לפעמים מוכין לגדלות. רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שנה שלמה לקחו לו את המוכין. לא היה לו מוכין שנה שלמה. כל אחד לפעמים עובר עליו עליות, מורדות, מחשבות, קושי, כאב נפשי, כאב לב, צער, מועקות, כל אחד. לפעמים, רוב העולם הם בצער מדמיונות ומשטויות, ומקושי שהוא באמת לא קושי, אבל היה פעם סיפור ש... אז הוא כותב שם בספר, שלא יהיה רע לאדם לפעמים שהוא רואה מוכין דקטנות ככה שבעבודת השם בדרכים, כי לפעמים השם יתברך רוצה שיעבדו בכך, ולפעמים השם יתברך רוצה שיעבדו בכך, פעם ככה פעם ככה, רק שלא יצטער. עכשיו היה סיפור שאחד מתלמידי בעל שם טוב הקדוש, לא מביא את שמו, לא מביאים את שמו שם, יש עוד איזה סיפור מתלמיד הבעל שם טוב, שזה גם משהו שהיה לו, אבל זה כן כתוב את השם שלו, זה בספר אחר, אבל... לא, לא. אבל אני לא רוצה להגיד את השם שלו, כי זה לא מכובד. לא, במהדורות החדשות השמיטו כבר את השם, במהדורות הישנות השם נשאר. אז אני אומר, אולי השמיטו באמת, כי זה לא מכובד למעשייה. אני אספר לכם את הסיפור שם שמסופר, ש... הוא עשה שאלת חלום בשמיים, לדעת איזה יום חביב מלפני הקדוש ברוך הוא בשמיים, בשביל שהוא ידע איך להתנהג כמו אותו יום לפני השם יתברך. הוא אמר, ריבונו של עולם, תראו לי מהשמיים את אותו יום שמצא חן בעיני השם ברוך הוא, שאני ידע איך להתנהג לפי אותו יום. כמה אכלתי, כמה שתיתי, כמה למדתי, מה למדתי, איך התפללתי, במה כיוונתי, איפה כיוונתי, שאני אדע לחזור על אותו יום בדיוק כמו אותו היום שחלמתי, כמו אותו יום שכיוונתי בו. אני רוצה ככה לעשות. וככה הוא עשה.
ובאמת בשמיים, בשאלת חלום, הרי שאלת חלום יש את הזמנים לשאלת חלום, צריך לעשות את זה מיד בצאת הכוכבים, צריך ללכת לישון מיד בצאת הכוכבים, להיות בתעני דיבור כל היום, כל מיני גם בזה יש הנהגות איך לעשות בשביל להשיג שאלת חלום, זה לא שואלים והולכים לישון. טוב, בסדר, הוא הלך לישון והוא קיבל תשובה מן השמיים, השיבו לו שזה היה בחודש בשנה, אמרו לו את החודש, זה היה חודש, חודש תשרי, ככה אמרו לו. טוב, אחרי זה הוא אמר, טוב, בטח מן הסתם זה ראש השנה, זה יום כיפור, זה אחד מהימים האלו, השם ידבר הכי הרבה אוהב תשובה, זה בטח אחד מהימים האלו, היה לי יום כיפור, בטח מלא התעלות וזה, עשה שאלה נוספת לדעת איזה יום זה היה, איזה זמן, לא רק איזה חודש, יותר איזה זמן. ואז הוא קיבל תשובה שזה היה בעשרת ימי תשובה, זה לא היה יום ראש, זה כבר לא ראש השנה וגם לא יום כיפור, עשרת ימי תשובה. אחרי זה הוא עשה שוב פעם שאלת חלום שכבר יראו לו מה היה באותו זמן, ובאמת הוא חולם, הוא חולם שהוא רואה את עצמו חוזר מהראש השנה אצל הבעל שם טוב הקדוש, והוא נוסע בעגלה, ככה הוא רואה את עצמו בחלום, הוא רואה שהוא לומד בדרך, בקרון הוא לומד, ובדיוק השתברו הגלגלים באונייה, בעגלה, בקרקרה, ופתאום נהיה רעש גדול וכל העגלה עמדה להתהפך, והוא נפל מהעגלה לתוך הבוץ והרפש וטיט ועם הספרים ועם כל מה שהיה לו, והיה ככה בחלוך והוא הצטער, ו מיד הוא קם, ניסה לסדר, וככה ישב במשך שעות לסדר את הגלגלים, ועזרו לו עוברי דרכים, וכל היום הוא לא הצליח ללמוד, והוא פשוט ישב עם הגלגל, לתקן את הגלגל, והיה לו צער כזה, שעכשיו רק ראש השנה, ועשת ימי תשובה, זה ימים קדושים, איך הוא מבזבז אותם על לתקן גלגלים, והיה לו לב נשבר לשם, והוא הרים את העיניים לשמיים, והיה בצער, איך אני עוסק בדבר כזה, מה נפל עליי ריבונו של עולם, לתקן גלגל של קרקרה, דווקא עכשיו עשרת ימי תשובה נתת לי לתקן גלגל של קרקרה, וככה היה בצער גדול מזה. וככה היה, ואז בשמיים השיבו לו שזה ככה נמשך כל היום, עד שהגיע מנחה הוא פשוט רץ לאיזה מקום שהיה בו קהילה קדושה ובית כנסת, ונכנס להתפלל מנחה ככה, הוא אפילו פספס את התפילה, הוא נתחיל עם החזרה, ו נאמרו לו בשמיים שאותו יום עם התפילת מנחה הזאת עלתה הכי גבוה לפני השם. ואז הוא פתאום שהוא התעורר מן החלום, אז הוא חשב שמה זה אולי הרהורי דברים או משהו כזה, ושהוא בא לבעל שם טוב הקדוש, אז הבעל שם טוב הקדוש אמר לו, הוא אמר לו אתה חשבת שחלומות שווה דברו, אבל על זה נאמר בחלום אדבר בו, כאילו הוא ידע שהוא עשה שאלת חלום ודיברו איתך על השאלת חלום. ובאמת אותו תלמיד הבין שהחלום הזה הראו לו מהשמיים שאותו יום שהיה כל כך חשוב לפני השם, זה היה היום שהלב שלו היה נשבר הכי הרבה, כי השם יתברך אוהב לב נשבר, כי אל זה הביט, אל אני ונחה רוח, כמה השם יתברך אוהב לב נשבר, כמה השם יתברך חפץ בלב נשבר, כמה השם לא אוהב גבות, לא אוהב גאווה מלפניו. וככה באמת היה, ובאמת אותו תלמיד ממש היה כל ימיו בשפלות וענבה מאוד גדולה, וניסה כל הזמן ככה לחשוב בגדולת השם, וכמה, איך היה אומר רבי מקוצק, תתבונן בגדולת השם ברוך הוא, תתבונן בגדולת השם, אומר אל תספר לקדוש ברוך הוא את גודל צרותיך, תספר לצרותיך את גדולת הקדוש ברוך הוא. זה משפט יפה. כן. להתבונן בקטנותך ולהתבונן בגדולת מי שחטאת לפניו. זה המחשבה. זה ההתבונות, זה הקשר שמשיגים את קרבת השם, את ה שאדם חפץ להתקרב לשם ו מבין שהקרבה לבורא זה הדבר הגבוה ביותר והנעלה ביותר, כי להבדיל, אין סוף הבדלות, כן? אבל
היום העולם שהם היו רוצים להיות קרובים לשר או מושל או שליט, אז הם מתפארים בזה שהם קרובים לשר הזה, או ככה זה היה מאז ומעולם, עוד מזמן התלמוד, שהיו קרובים לקיסרים או לקיסר רומא, או שהיו קרובים ליוונים, שגם זה כמובן היה מסייע בשביל להציל ממלחמות, בשביל שלום מלכות וכל זה. אבל אני אומר, היום רוב העולם במשך הדורות היו מאוד היו שמחים במלכות שהייתה להם, או בקרבה לשר או למושל או לשליט, וככה היו רוצים בקרבה שלהם, נסים למצוא חן ביניהם, או היו גם קוראים מזמורים בשביל לישא חן לפני אדם גדול, שבשימוש תהילים כתוב שמזמור קכ"ב מסוגל לזה. אז כל אחד יש לזה מזמור, יש גם סגולות בשביל אפילו למצוא חן בעיני שר, שליט, מושל, שימצא חן בעיניו. אז תתארו שהצדיקים מנסים למצוא חן תמיד ואת קרבתו של מי שברא את העולם. הם לא מתמעניין אותם בשר ודם, ולא רק הבורא, הבורא ברוך הוא. לכן כתוב, עיני אדוני אל צדיקים ואוזניו אל שבתם, וכל הנוגע בהם כנוגע בבבת עינו של קודשא בריך הוא. זה הקרבה הזאת לשם, הרצון להיות הכי קרוב לתכלית, לבורא, להתבונן בגדולה שלו, ברחמים שלו, ללכת עם אמת, לא להיות שקרן, להיות אמת, לדבר בפה ובלב כאחד. זה ירושלים, זה בניין בית המקדש. הייתה אמת בעולם, היה שלום בעולם, היה נחת בעולם, היה קרבת השם. היו רוצים את כולם, את קרבתו של הבורא, רוצים את הגילוי של הבורא, אבל ככל שהם מתרחקים מבית המקדש, מהגילוי מלכותו של המלך, אז מה שמחפשים זה דברים הרבה יותר נחותים, רוצים קרבת שר, שליט ומושל, וזה ההדרה וזה ההתהדרות, במקום נרצו למצוא חן בעיני מי שאמר והיה עולם. לכן היופי אצל נוח זה שהתורה אומרת שנוח מצא חן, ונוח מצא חן בעיני אדוני. למצוא חן בעיני השם זה הדבר הגדול ביותר והדבר הקשה ביותר בעולם. שאדם ימצא חן בעיני מי שברא את העולם, זה ההסתכלות של הבורא באדם, זה כהתבוננות בכל מה שהוא ברא. כי השם ברא את האדם, אז הוא יודע את הלב שלו, הוא בוחן את ליבו, כליותיו, שכלו, נשמתו, פניו, בודק אותו בכל העניינים. ולשאת חן בעיני העיניים האלה, זה הדבר הקשה ביותר. אשרי מי שמוצא חן לפניך יתברך, ריבונו של עולם. אשרי מי שינושא חן וחסד לפני מי שאמר והיה עולם. אותו אני מקנה. רק שנזכה למצוא חן לפניך יתברך, ריבונו של עולם. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון. רק שיהיה לך נחת רוח. זה ההתבוננות שצריכה להיות כל פעם, במחשבה, בתפילה, בתורה, בבקשה, במעשה טוב, במצווה, לראות איך העיניים הקדושות והנוראות, איך עיניים, תאור עיניים ויושב שמיים, איך הוא מביט עלינו, איך הוא מסתכל עליי, איך הוא רואה אותי, איך הוא מביט בי. זה ההסתכלות. זה דוד המלך. זה דוד המלך. דוד המלך היה יפה עיניים וטוב רואי, זה שהיה לו את ההסתכלות הזאת על על העולם. הוא ראה את היופי ואת ואת הטוב שיש בכל אחד, הביט עליו לטובה. כל אדם יכול להסתכל על השני, או שהוא יסתכל עליו לרע ולחובה, או שהוא יסתכל עליו לחן וליופי. אפשר להסתכל לככה ולככה על כל דבר.
דוד המלך בחר להסתכל ביופי ובטוב שיש בכל אחד. לכן הוא היה מלך ישראל, לכן הוא חיבר לנו את ספר תהילים שיכול לעורר את הטוב שיש בכל נשמות ישראל ולגלות אותו בכל העולם כולו. זה המזמורים שלו, זה הספר שלו. שזכות המקום הקדוש הזה, ציון דוד המלך, כמו שאומר המונקאץ', נחת אל אדם המונקאץ' שאומר בן ישי בראש, שדוד המלך קודם לכל המקומות הקדושים בארץ ישראל. שנזכה בעזרת השם לגילוי מלכותו יתברך ולזכות לקרבת השם, ואני קרבת אלוהים לי טוב, ככה יתברך נחת רוח מלך מלכי המלכים. המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון היינו. שהשם ברוך הוא ירחם על עמו ישראל, אמן. ששמירה והגנה לכל עם ישראל, אמן. לבקש, תגידו אחריי, רצון מלפניך, רצון מלפניך אדוני אלוהינו, אדוני אלוהינו, שתשמור ותציל את כל עמך ישראל מכל רע, שתשמור ותציל את כל עמך ישראל מכל רע, שתשמור על כל יהודי הגולה, תשמור על כל יהודי הגולה, כל אשר נמצאים בארץ רוסיה ואוקראינה ופולין וכל המקומות, כל אשר נמצאים בארץ רוסיה ואוקראינה ופולין וכל המקומות, תשמור על כל המקומות הקדושים, תשמור על כל המקומות הקדושים ועל כל קברות הצדיקים, כל קברות הצדיקים הטמונים שם, הטמונים שם, תשמור על כל עמך ישראל, תשמור על כל עמך ישראל מכל פגע רע, מכל פגע רע, מכל דבר רע, מכל דבר רע, מכל מגפה, מכל מגפה, מכל מלחמה, מכל מלחמה, מכל מיני פורעניות, מכל מיני פורעניות המתרגשות ובאות לעולם, תשמרם ותצילם, תשמרם ותצילם מכל רע, מכל רע, תן להם חיים טובים, תן להם חיים טובים והשפעות טובות, והשפעות טובות, שבטל כל המלחמות, שבטל כל המלחמות מן העולם, מן העולם, זכנו לשלום, זכנו לשלום, זכנו לגאולה השלמה, זכנו לגאולה השלמה, במהרה בימינו, במהרה בימינו. להתפלל בעבורם, שמעות כל ילדים וקדושים שנמצאים שם, פנו אלינו הרבה שנמצאים שם ממש בצער ובפחד וכואב להם, וממש שיהיה שלח לי ממש תרבים ממש תרבים שאחים שלנו נמצאים בשעת מלחמה.